מה שלומך כבוד הרב? חזק וברוך. תבורך הפי העליון. אמן. תבורך עיניים בכי הפועלותך. אמן. קום. שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים מוכנים לעמוד. אמן. מעלתם יותר גדולה. אנחנו מחביבו אותם, בעלי תשובה. אנחנו עושים דרכם לקבל את רכו. דרכם, כמו אנחנו אוהבים אתכם. מחביבים אתכם. תשכו בכוחכם זה, כמו שעשם את ישראל. אתם מקדשים של שמיים. אנשים אומרים, הנה, איפה אני? קדושים, שם גדול, כדורגל, גדול מפיך. עכשיו נעשה בפרט יוסף, למד תורה. רק ההלכות של הרב. ולכן יראו, וכן יעשו. נדעו בך, לדעת שם. וזה זכים זכי אותך. אמן. תאור תעשה כהנה וכהנה. אמן. תזכה להגניס עולה ולדירה. אמן. כל חיים בימינה, בשמונה, עושר וחבוד. אמן. תראו לך אהבת נפש, אהבת נפש, רק הלכות של הרב. תברך וכהנה. שום דבר, רק הרב, לא מעניין אותי כלום. תברך וכהנה. רק הרב, חזון עובדיה, לא מעניין אותי שום דבר. לא רואה בעיניים חוץ מהרב. גם הביע עובד תלמוד. אמן. השם ישמור לך. תראה לך בטוב, שדרך בנעימים. השם ישמור לך. אמן.